שבוע הבא זה חנוכה. נצטרך לברר אם יש שיעור, לא יש שיעור, מתי יש שיעור. אפשר להקדים. מקום 4, 3, לא יודע. התשובה ד' א', באמצע ד' מה? פסקה? ד' הטבע העולמי נובע ליציר פרטי. ההיסטוריה האנושית וכל איש יחידי ומעשיו צריכים להיות מסוכרים מסקירה אחת, כתוכן אחד בעל פרקים שונים, ואז במהר את ההורה של הדעה המביאה לידי תשובה למות. וכן, גם פה הוא מדבר על שני סוגי תשובה, כמו שהוא דיבר גם בפסקה ג', התשובה הכללית, התשובה הפרטית, הם ביחד תוכן אחד. אז אם כן, יש טבע עולמי שהעולם עושה תשובה. העולם עושה תשובה, האומה עושה תשובה, המין היוצי עושה תשובה. תשובה זה שיבה אל הילקות. העולם נברא למטה, נברא נפול, והוא חוזר ומתקרב אל ריבונו שלו. זה התשובה. ירידה מאלוקיות לעולמיות, חזרה מעולמיות לאלוקיות. זה הטבע העולמי. וכל יציר פרטי. אתה שכחת בחירת המזון, יציר פרטי, עבירה פרטית, צריך לעשות תשובה. זה אותו דבר. זה אותו עיקרון. אותו עיקרון של חזרה אל ריבונו של עולם. ההיסטוריה האנושית, התפתחות, התעלות, ירידות, עליות, מהלכים מורכבים, וכל איש יחידי הוא מעשיו. ההיסטוריה הפרטית של כל אחד ואחד מתקדם, מסתבך, מתעלה. צריכים להיות מסוכרים מסקירה אחת. זה אותו נושא, אותו עניין, אותו עיקרון שמתגלה בצורות שונות כתוכן אחד בעל פרקים שונים, פרקים שונים, חלקים שונים, עניינים שונים. הצד השווה שיבה אל השם, התרוממו, השתחררו מן השקיעה החומרית כדי להתעלות אל ריבונו של עולם ולהעלות יחד איתו את העולם. זה נושא אחד. התשובה הפרטית היא ידועה, כל הספרים מלאים מזה. איך אדם פרטי צריך לעשות תשובה? התשובה הכללית היא לא נמצאת בספרים של מוסר ושל תשובה, היא נמצאת בספרים של רזי תורה וסוד עליית העולמות, שהעולמות עולים, מתעלים, מתרוממים, מתקדשים, מדרגה אחר מדרגה, מתוך משיכה אלוקית עליונה. זה קצת דומה גם, הוא אומר, באורות הקודש כרבית בסוף, לרעיון ההתפתחות, אבולוציה, ההוויות, מתקדמות, כל הזמן מלמטה למעלה. שני הדברים האלה הם אותו דבר. וכשאתה מבין ששני הדברים האלה הם אותו דבר, אז ממהרת האורה של הדעה. זה מוסיף לך דעה. זה מוסיף לך חוכמה. זה מוסיף לך הבנה. הבנה במה? הבנה בשניהם. הבנה שהתשובה הפרטית שלך
היא לא רק איזה מעשה, דיעבד, תיקון, כיבוי שריפות, אלא היא שייכת לעילוי כל העולמים. וזה גם מאפשר לך להבין מה זה עילוי כל העולמים. שזה נראה דבר מוזר, מה זה עולמים, מתעלים, הם חוזרים בתשובה. העולם, האדם הוא עולם קטן, והעולם הוא אדם ענק גדול. על ידי זה אני מבין, אני מחבר את שניהם. אז זה מוסיף לי דעה, המביאה לידי תשובה לבוא. דעה מביאה לידי תשובה. כמו שכתוב, ויבין ושב. עושים תשובה מתוך שמבינים. מבינים מה? כל אחד לפי מדרגתו מבין מה שהוא מבין. לכן ראינו בפרק א', שיש שלוש מדרגות של הבנה, שלוש מדרגות של תשובה. וגם כל מדרגה של הבנה יכולה להתחלק לתת מדרגות, לתת הבנות. ויבין ושב. זה אומרים חז"ל, על פי זה מסכת מגילה י"ז עמוד ב', על פי זה הסדר של השמונה עשרה. אתה חונה לאדם דעת, למה חונה איתך דבר הסכם, חוכם מדבר דעת, חונה לדעת, השיבנו. כלומר, הדעת מביאה לידי תשובה. יכול להיות דעת נמוכה, שאם אני עושה עבירות, אחטוף מכות. הבנתי. יותר גבוה. אם אני עושה עבירות, זה יפגע בכבוד שלי, עושה מצוות, יהיה לי כבוד. יותר גבוה. יותר גבוה, טוב הוא טוב, צריך דבקות אלוקית. זה מדרגות של דעת. זו מדרגה גבוהה של דעת. ככל שהמדרגה של דעת יותר גבוהה, יותר זה עוזר לתשובה. תשובת הפרט, תשובת הכלל. תשובת הפרט, לפעמים אדם, אני אעשה תשובה, בשביל מה לעשות תשובה, אני עולה ויורד, ואני מפסיד דברים, בשביל מה להתאמץ, מכירים. כל אלה נתיבות הייאוש. לא, נצטרך להתייאש. זה דחיפה, דחיפת התעלות של כל האדם, של כל העולמים. צריך לתפוס טרמפ על הרוחות העולים האלה וכן הלאה, ובזה אני משתלב בעולם. וזה גם עוזר לתשובת הכלל, לתשובת האומה. אם אתה מודה שאדם חדיץ זה עושה תשובה, בוודאי, בוודאי. אז למה לכל העם, לכל העם? מן האנושי ולכל העולם ולכל העבריה. באמת, אי אפשר להתרומם אל תשוקה רוחנית של תשועת הכלל בלי תשובה פנימית עמוקה מכל חטא ועוון. מה זה ישועת הכלל? ישועת הכלל זה מה שקרה ב-150 שנים האחרונות. תודה שיש כלל ישראל התעוררה בעם ישראל. וכתוצאה מזה, בעניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, הקמת הצבא, מדינה, ממשלה, וזה וזה. זה ישועת הכלל. לפני כן, היהודי, הוא חשב על עצמו. המפוזר הוא מפורד, אני גר בעיר הזאת, הוא גר בעיר שלו. בסדר, כל אחד גר בעיר שלו. אני אשרוד. גם זה לא קל לשרוד. גם זה לא קל לשרוד כלכלית, שאם אני יכול, ולשרוד ביטחונית, שהאנטישמים לא יהרגו אותי, ולשרוד מוסרית, שלא יתקלקל, ולשרוד רוחנית. מה אני יכול לעשות? אני איש קטן, אני לוחם על עצמי, וזו השאיפה שלי, ואם הצלחתי, אשראי לי, אני מאושר. ככה היה 2000 שנה, וזה היה בסדר גמור. כי יש גם רצה שני בגלות, יש גם עבודת השם שבגלות. אבל לפני 150 שנה בערך, התעוררה באומה תשוקת הכלל. תשוקה של ישועת הכלל. אנחנו עם, אנחנו לא אוסף של יחידים,
אנחנו צריכים לקום לתחייה בתורה. אבל לא ביום אחד, זה נעשה לאט לאט, קודם בניין הארץ, קודם כל לא חשבו על בניין הארץ. אבל ישמע מה, אנחנו אשמים, ובאו ובנו, ואחר כך שיבת ציון, התחילו לזרום לארץ, אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים, מיליונים, וזה, לזרום, ולחזור לארצנו, ואחר כך, כן, אנחנו צריכים שוב להתקבץ ולהיות לעם, ולעם עם ארץ, ולבנות את הארץ, בניין הארץ, שיבת ציון, והקמת המדינה, שיהיה לנו מדינה, כמו כל עם נורמלי שיש לו מדינה, ואחר כך מלחמות כדי להגן על עצמנו, והמדינה הזאת, לאט לאט יותר רחבה, יותר רחבה, יותר מתחברים, ויותר תורה וכן. כן, יש תשוקה רוחנית של ישועת הכלל. יכול להיות גם תשוקה לא רוחנית. אנחנו עם פלוני, האויב תוקף אותנו, אנחנו מתקופר זה רע. למה? יבולה לנו. אז אנחנו, אני רוצה להציל את המדינה שלי, למה? לא רוצה להציל את עצמי? מה, אני אברח? אני פליט? לא. זה האינטרס שלי. אינטרס שלי, שלך, אינטרס של כולנו. לא כולם יש אותו אינטרס, ניקח את הנשק ונלחם. וזהו. זה האינטרס של כולנו, לחזק את הכלכלה וכל. זה לא תשוקה רוחנית. זה תשוקה פרקטית מעשית. למה זה דומה? חברת ביטוח. יש לך רכב? תעשה ביטוח, ידידי. חבל על הכסף, חבל על הכסף, אבל אם יקרה משהו ותפסיד המון כסף, אתה תבכה. לכן כדאי לך לשלם כל חודש קצת, ואתה מוגן. אם יקרה לך משהו, תקבל פיצוי. ואם לא יקרה לי כלום, עוד יותר טוב. תספסתי כסף ולא... תעשה ביטוח בריאות. תצטרך ניתוח יקר, לתרופות יקרות, אתה מוגן. ואם לא יהיה חולה, ברוך השם, אז בזבזתי כסף, ברוך השם, כן תרמה לבזבז כסף ולהיות חולה. זה חברת ביטוח. זה לא תשוקה רוחנית. אין שום רוחניות בחברת הביטוח. אפשר לומר, זה דבר יפה ומוסרי שמגן על העניים, נכון, אבל התאגדות היא התאגדות של תועלת. וככה גם הרבה עמים. אבל אנחנו, זה תשוקה רוחנית. איזה תועלת הייתה ליהודי העשיר בגלות לעלות לארץ? ולחיות בו חיי עוני. ונסיעה מסוכנת. ופה יש טורקים, ויש פה גרומים, ויש ערבים, ויש צרות. בשביל מה לא? והוא נמצא בארצו, הוא חשוב, הוא מכובד, הוא בא לפה, ויגיע. שום דבר, עולה חדש. לא מעריכים אותו, לא יודעים מי ומה הוא, לא יודעים איפה הוא צץ. התשוקה היא תשוקה רוחנית, אידיאליסטית, בכל אופן. וכן, אפשר לקרוא לזה תשוקה רוחנית של ישועת הכלל, אפשר לקרוא לזה ממילה אחת, התנועה הציונית. ציונות זה ישועת הכלל, תנועה זה תשוקה רוחנית. התנועה הציונית, כן. אבל גם המון יהודים באו בשביל הפרעות, כלומר באו לתועלת מעשית. אבל מי שבא בגלל הפרעות, יכול להיות שהוא בא ככה, אחר כך התאהב, ומסר את הנפש, נו, מה אכפת לי. אתה מלך ספרד, אתה צריך להתחתן עם נסיכת פורטוגל, לצורך פוליטי, אבל, אין אבל. טוב, בסדר, אני אתחתן. מתחתן לסוף, דווקא הבחורה נחמדה, יצא טוב, אני שמח מאוד. התחתנתי לצרכים פוליטיים, אבל עכשיו אני מאוד אוהב אותה, יכול להיות. יכול להיות שלא. התחתנתי עם נסיכת פורטוגל,
פתחתי את הבעיות הפוליטיות, היא עולה לי על הצבים, זה יודע להסביר, הנה, גט שלום. אז יש יהודים עלו לארץ, עזבו את הארץ. למה? יותר נוח, יותר כלכלי, יותר ישן, עזבו. כמה יש בניו יורק? 1,000,000 יורדים. טוב להם שם. הם חושבים ששם יותר טוב להם מפה. מה נעשה? גם כשהיו פוגרומים ברוסיה, הרבה היגרו. 97.5% היגרו לאנגליה או לאמריקה, 2.5% לפה. כלומר, מי שמחפש פתרון מפוגרומים, זה לא חייב להיות פה בארץ. יכול להיות באמריקה, באמריקה אין פוגרומים. תגידו, אתמול הייתה תקרית אנטישמית, יוצא דופן. אחרי כל יהודים בארצות הברית, שקט. ובקנדה, ובכל מיני מקומות. באנגליה, שקט. אז אלה שבאו לפה, נכון, באו מהפוגרומים. אבל באו מהפוגרומים דווקא לפה. כלומר, הפוגרום עורר אצלם דאגה, ומן הדאגה הקיומית האישית, החומרית, המעשית, הגיעו לדאגה יותר עליונה, יותר כללית, מה יהיה עם המשרח. וכן, מה קראנו פה? אל תשוקה רוחנית של שורת הכלל, בלי תשובה פנימית, עמוקה מכל חטא ועוון. כלומר, התנועה הציונית היא לא תחזיק מעמד אם כל היהודים היושבים בציון הם לא יעשו תשובה. לא כזה סמלי לדליק איזה נר שבת ו... לא, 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 לא. תשובה פנימית עמוקה מכל חטא ועוון. אז איך זה מחזיק מעמד היום? זמן שאול. וגם הרבה שומרים, ברוך השם, לאט לאט משתברים. אבל זה הגוף, זה הנשמה. אי אפשר גוף בלי נשמה, אי אפשר נשמה בלי גוף. יש מאמר בספר אורות, גוף הלאומיות ונשמתה. אז יש תשוקה רוחנית של יושבת הכלל, ויש תשובה פנימית עמוקה לכל חטא ועוון. הרי אמרנו זה אותו דבר. תשובה כללית, תשובה פרטית. זה אותו דבר בגוונים שונים. אז אם חסר לך גוון אחד, אז סימן שהעסק לא מובן. קודם דיברנו, אם אני מבין שזה עניין אחד, יש לי דעת. ואם אני לא מבין שזה עניין אחד, אז אין לי דעת. ואם יש לי דעת, עושים תשובה. ואם אין לי דעת, תשובה נופלת. לא מצליח לעשות תשובה. לכן, צריך תשובה פנימית עמוקה מכל אחד ועוד. זה לא מה שאנשים חושבים. אנשים חושבים ככה. תראה, במדינת ישראל יש דתיים ויש חילוניים. אלה חמודים, אלה חמודים. ויש גם דתיים לאומיים, אשר פי שניים ברוחם, הם גם דתיים, גם לאומיים, כל הכבוד, וזה אדם כפול. לא נכון. אם אתה באמת לאומי, אתה דתי. ושאתה יודע שאתה דתי, ושאתה לא יודע שאתה דתי, אתה דתי. ואם אתה דתי, אתה לאומי. כי זה חלק מהדת. בין שאתה מודע, בין שאתה לא מודע, זה דבר אחד. כמו שקודם אמרנו, עילוי כל העולמים ועילוי הפרט, דבר אחד. עכשיו אנחנו אומרים אותו דבר. עילוי הפרט בתורה ומצוות, ועילוי הכלל על ידי ישועת הכלל, שיבת ציון, מדינת הארץ, זה דבר אחד. איזה דבר? התקרבות אל השם. אומנם, אכן, אמנם זה אכן, לפעמים אמנם זה אבל, לפעמים אמנם זה אכן. יריד שב במובן זה, מוכנים לו ואוכלם כולו. וכן יכולים רבים להתעלות לתכונה אידאלית הגנוזה ונשמת האומה. על ידי תשובת היחיד, השב במטרה זו שהיא אפשרות הזרחת שוקת גאון האומה בתארתה. אדם שישב במובן זה, מה זה במובן זה? הוא מבין שאם הוא גופן אישי
לא יעשה תשובה, לא אני ולא אתה ולא הוא, האומה לא תוכל להתרומם. אז אני עושה תשובה. יש אדם עושה תשובה בשביל עצמו, עושה תשובה בשביל האומה. יש יותר גבוה, עושה תשובה בשביל ריבונו של עולם, אבל גם בשביל האומה זה גבוה. יש אדם עושה תשובה כי הוא לא רוצה עונשים, אדם עושה תשובה כי הוא רוצה כבוד לעולם הבא, אדם עושה תשובה כי הוא מבין שאלה דברים מוסריים וטובים ורוחניים, ופה הוא עושה תשובה בשביל להבריא את עם ישראל. לא, מי שעושה תשובה אמנם יחיד שם ובן זה מוכלים לו, כי זו תשובה מאוד אידיאליסטית ולכל העולם כולו. ואיך מוכלים לו כל העולם כולו? כי הוא מקרין על העולם כולו. המצב הנפשי הזה שעושה תשובה בשביל האומה, זה משפיע, זה מקרין, אז כולם מתרוממים טיפה. כן, אבל זה תלוי באיזה מדרגה הוא עושה תשובה. אם הוא עושה תשובה קטנה, עלייה קטנה, בינונית, בינונית. אבל גם אם הוא לא חושב על הרוב, הוא חושב על תיקון הפוליטי. גם אם הוא לא חושב. אבל אם הוא חושב, זה יותר. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. אתה אדם יהודי, אתה בנים למקום, אתה מאוד מאוד חביב. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים. אם זה נודע לך במהלך החיים והמחשבה שלך שאתה בנים לשם, חיבה יתרה, זה מדרגה יותר גבוהה. כי אני יודע שאני בנים לשם. אבל גם אם אני לא יודע אני בנים לשם, אני יודע, או זה מזרז אותי יותר, מחומם אותי יותר, מכוון כל המהלכים שלי יותר, אם אני יודע ש... הדבר כאן, אם אני עושה תשובה מכוונה כזו, כל מעשה מורכב ממעשה בכוונה. לפעמים עשיתי מעשה רע, אבל לא הייתה לי כוונה רע. החלקתי, נפלתי, חיביתי את הנרות. אונס. לפעמים שחרתי שבת, הדלקתי. שוגג. יש מזיד. הטרף ההוא מזיד משוגג ושוגג מיונס. גם מעשים טובים. אני עושה מצווה בשביל הקדוש ברוך הוא. אני עושה מצווה כדי לא להסתכסך. אני עושה מצווה שיגידו עליי, יפה. אני עושה מצווה כדי לקבל כסף, כדי לקבל עושר מהקדוש ברוך הוא, כדי לקבל כבוד ועוד ועוד. יש מוטיבציה למצווה, וזה משנה את המצווה. רמב"ם שמונה פרקים, ארבעה פרקים ראשונים, מוסר התנהגותי, איך להתנהג כדי להיות מוסרי. עוד ארבעה פרקים, מוסר התכוונותי, הכוונה שלי משפיעה על העילאיות של המעשה שעשיתי. ודאי. כמובן זה לא מספיק מעשה בלי לעשות כלום. אבל אם אדם עושה, אז הכוונה קובעת. גם לטוב, גם לרע. לרע, אמרנו. שוגג, מזיד. זה לא אותו דבר. וגם לטוב. כוונה לשם שמיים. לא לשם שמיים, וכו' וכו'. יש הרבה מדרגות לשם שמיים. אז איפה היינו פה? הוא מוכלים לו ולכל העולם כולו. הוא מביא ברכה לכל העולם. איך הוא מביא ברכה? בורך גלוי ובורך סמוי.
פה הגלוי, רואים אותו. או, יפה מאוד מה שהוא עושה. או, גם אני רוצה לעשות דברים כאלה. גם אני רוצה להיות כזה טוב, ישר. זה מעורר אותי, מרומם אותי. או באורח סמוי. בסוד, החיבורים הרזיים בין הנשמות. אז התשובה הזאת היא מרימה את כולם. לכן יכולים רבים להתעלות לתכונה אידיאלית הגנוזה מנשמת האומה על ידי תשובה תאחיד עכשיו למטרה זו שהתאפשרות הזרחת שוגת גון האומה ותארתה. אם יש יחיד שעושה תשובה כדי לזכח את האומה, לתאר את האומה, לרומם את האומה. בוא אנשים יודעים או לא יודעים, זה מושך אותם. זה תשובה. זה תשובה גדולה. זה תשובה אידיאליסטית. גם אני רוצה שיהיה לי חלק. זה תשובה נמוכה. תקבל עבירות, תקבל מכות. נחיה. בינתיים נעשה עבירות. אם תתחתן עם זאתי, אסור לך להתחתן, תקבל מכות. אישה בא לי מכות. תתחתן. זה לא מספיק. צריך מניעים יותר גבוהים. ראש הפסגה שנשמעת האומה היא המגמה הכללית שהאומה שואפת אמץ מהווייתה, וזה כבר יוצא אל כללות ההוויה. כל התשובה היא לא נעוץ במרום החמיון זה. הבנתם שום דבר? ראש הפסגה של נשמת האומה. אומה יש הנשמה. לאדם יש נשמה, לאומה יש נשמה. לכל העמים יש נשמה. לכל המין האנושי יש נשמה. מה לחיים אין לו נשמה, יש לו איזה נפש. זה משהו אחר. ראש הפסגה של נשמת האומה. תשאל אותי, מה כתוב בנשמת האומה? מה היא אומרת? מה היא אומרת? נו, המגמה הכללית שהאומה שואף אלא בעצם הווייתה. מה? כבוד השם, עם זו יצר תראי, תהילתי יסברו. כבוד השם, אהבת השם, רוממות השם, וישר מעל כל הארץ, ויאמר השם אחד. ושמו אחד, אמור לי מה אתה שואף בחיים ואומר לך מי אתה. אמור לי מה האומה שואפת ואומר לך מי האומה הזאת. יכול להיות אומה ששואפת לאכול ולשתות ושיהיה הרבה כסף. יכול להיות אומה שלוחמת ללכת למלחמה כל הזמן ולכבוש כל העולם. יכול להיות שאומה ששואפת לטייל מרחקים ולעשות מחקרים גיאוגרפיים באזורים שוכחים. יכול להיות הרבה. ובאמת יש הבדל בין עם לעם. עם עשה שאיפתו לכבוש את כל כדור הארץ. וכן הלאה. בנו שאיפת העליונה של האומה. זה של העולם. זה מחובר. זה ריבונו של העולם. כן, מה רצית לשאול? לגבי כאילו השאיפות. שהשאיפות הן משתנות בדרך כלל מדור לדור בערך. אז הרב אמר שלגבי כאילו השאיפה מראה את הפסגה. נכון. השאיפות נתחלפות מדור לדור, אבל יש הרבה שאיפות. אבל הפסגה מראה את אדוני מיכל שהכל יהיה. יכול להיות שעכשיו
הפסגה של כל השאיפות, השיא של כל השאיפות, התמצית של כל השאיפות, הכללות של כל השאיפות. אז זהו דבר כאן. זה מגמה כללית. מה המגמה הכללית של האומה הישראלית? לפעמים היא שואפת רק מדינה. לפעמים היא שואפת שיהיה לה כסף לאכול. לפעמים היא שואפת לעבור למדינה אחרת. לפעמים היא שואפת לנצח מחר במלחמה. אבל כל השאיפות האלה הן סניפים של המגמה הכוללת של האומה. ומה היא המגמה הכללית של האומה, הוא לא כותב. אבל אנחנו מבינים, נרבה תורה השם בעולם. זה המגמה הכללית, וזה כבר יוצא אל כללות ההוויה. אם אתה מבין מה המגמה הכללית של האומה, זה עוזר לך להבין מה המגמה הכללית של כל ההוויה, של כל המין האנושי, של כל הכוכבים, של כל המציאות. זה כבר יוצא אל, זה מושיט לך הבנה יותר עליונה. ורעיון התשובה העליון נעוז במקום במרום חביון זה. חביון, כוונה, דבר גנוז, דבר סודי, דבר פנימי. רעיון התשובה העליון. כלומר, מה זה רעיון התשובה העליון? אנחנו רוצים שכל העולם, כל ההוויה, כל המציאות תעשה תשובה. גם בעלי חיים, גם צמחים, גם אבנים, גם עננים, הכל יעשה תשובה. אנחנו רוצים שהכל יהיה מואר על ידי אור השם. גם העננים, אז יהיה מלקוש ויורה וכן הלאה. וגם בעלי חיים וגם זאב עם כבש וכו'. עילוי כל ההוויה. אם אתה מבין מה זה עילוי האומה הישראלית, מבין מה זה המגמה העליונה של האומה הישראלית. שהכל יהיה מלא אור השם, הכל יהיה טוב, זה המטרה. אתה עוד שלב אחד מגיע לעילוי העולם, כן. זה לא כתוב בפסקה הזאת, אבל אנחנו יודעים בפסקאות אחרות שהמגמה הכללית היא שאור השם ישכון בעולם. לעומת אחרות אין מגמה כללית? יש, כל אומה יש לה מגמה כללית, אבל המגמה הכללית כרגע של עמים אחרים זה לאכול ולשתות. זה דיברנו קודם, כמו חברת החיות וכן הלאה. זו המגמה הכללית שלנו. המגמה הכללית שלנו היא רוחנית. אבל היא יותר חזקה, יותר חדשה וכן הלאה. העמים האחרים הם חברת ביטוח גדולה. כלומר, יש הרבה אזרחים. רוצים לחיות יחד, יאללה חבר'ה, נתארגן, שיהיה טוב לכולם. זה המדינה של הגויים. זה מה שרוצים פה לעשות בארץ, מדינת כל אזרחים. יש כל מיני אזרחים פה, יהודים, ערבים, נוצרים, מה שאתה רוצה, חיים פה יחד. טוב. אז אם כבר חיים פה יחד, יאללה, נתארגן, שיהיה נעים לכולנו. שהכי נעים להכי הרבה אנשים. הרי מקסימום של תנגים זה מדינת כל אזרחים. אבל בזה אתה מפסיד את המגמה הכללית של האומה, שהיא הצדק המוחלט, הוא אומר בפסקה הבאה. בפסקאות אחרות, יסוד כיסא השם בעולם. זה המגמה הכללית שלו. אז זה
נעלם במה שנקרא מדינת כל אזרחיה. כמו מה יש מדינת כל אזרחיה? ארצות הברית, מדינת כל אזרחיה. כל מיני אזרחים, יאללה חבר'ה אנחנו יחד, נתנהג כולנו יחד, לטובת כולנו. ומי שיפריע, יקבל עונש. אל תפריע. אנחנו נפריע לך, אל תפריע. נתארגן כולנו יחד. כל אחד ישלם הכי מעט ביטוח, ישלם הכי הרבה עזרה, אבל כמובן לא צריך להגזים, אחרת חברת הביטוח תקרוס. אתה חייב לשלם. אתה לא משלם, לא תקבל ביטוח. אם אתה לא משלם ביטוח לאומי, אתה מקבל ביטוח. אבל מכריח כיסא חשוב מדי, אבל מכריחים אותך לשלם. הוצאה לפועל וכו' וכו'. מה זה לא יכול להיות, מאחרים ישלמו בשבילך? אז זה לא פסגה רוחנית של האומה. זה הסדר בין אזרחים שהכי טוב לכולם. אז בואו נדבר לא על נשמת האומה, אלא ראש פסגת נשמת האומה. רואים את זה בפסקה הבאה, היא הצדק המוחלט. צדק הגמנת צדקות. לא דווקא צדק חברתי, שכל אחד ירוויח אותו דבר. הצדקות המוחלטת. שהעולם יהיה עולם צדיק. אומה צדיקה, אנושות צדיקה, עולם צדיק. עננים צדיקים. שנותנים גשם כשצריך ולא נותנים כשלא צריך. עננים צדיקים, שמש צדיקה, מחממת שצריך, מקררת שצריך. ונתתי את ארצכם, את אור מלכוש, וסבתא דגנך, דגן צדיק. הוא יצמח, אם נעשה עבירות, הוא יצמח, נעשה מצוות ויצמח. זה דגן צדיק. כל ההוויה, ככה תתרומם. זה ראש הפסגה. ומזה אתה מגיע לתשובת העולם. אתה מגיע אל כללות ההוויה. ומזה אתה מבין רעיון התשובה העליון. הרי פה מדובר על רעיון התשובה העליון. רעיון התשובה הפרטי הקטן שלי, רעיון התשובה העליון, זה מתחורניה. עולם התשובה העליון זה קשור עם ישראל. כל עם דואג לעצמו. עם ישראל דואג לשם השם. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספר. בזה מוטרד עם ישראל. תגיד לו כל יהודי, נכון. אז אם הוא מודע, הוא לא מודע. אבל פה לא מדובר בכל יהודי, מדובר בראש הפסגה של נשמת האומה. זה מה שמוטרדת. יש עמים מוטרדים ליהנות יותר ויותר ויותר ויותר. וסיפורים וספרים איך ליהנות יותר ויותר. כמו הספר שאוהבים המוסלמים הערבים שנקרא אלף לילה ועוד לילה. שזה ביסודו ספר הוד. אז מה כתוב איזה עוד לילה ועוד לילה? כל מיני תענוגות אכילה, תענוגות נשים, ומלא כל הספר. גם תענוגות להרוג את הרעים, וזה גם זה הרגשה טובה. אלף לילה ועוד לילה. היה מלך אחד אמר למלך אחר, הנשים שלי הן נאמנות לי. יש לו מלא נשים בהרמון. אמר המלך השני לסיפורים, נשים כולן בוגדות. יכול להיות, אבל לא שלי. לא שלך. נבדוק. תחזור פתאום לפני התאריך המיועד ותציץ. חזר, מסתכל בחור, כולם בוגדות אחת אחת. הרג את כולם. לא רוצה יותר להתחתן. אתה רוצה לא להתחתן. אבל הם בוגדות. פשוט. אני מתחתן עם אישה בערב, הורג אותה בבוקר. חד פעמי.
בערב היא באה, בבוקר היא שבה למרבים. זה הפתרון. פתרון את הבעיה. יום אחד באה בחורה, אומרת לו, אולי לפני שנלך לישון אתה רוצה לשמוע סיפור? כן, אני אוהב סיפורים. סיפורה לו סיפור מסובך עם כל מיני דברים ומתח. טוב, אני עייף וזה, טוב, תראה. לא נורא, נגמור מחר. הוא אמר, נכון, נכון. אמנם מן הדין אני צריך להרוג אותה בבוקר, אבל אפשר להקל. למחרת, עוד סיפור מופלא וזה וזה. טוב, הוא סקרן, הוא רוצה לדעת ההמשך. טוב, מחר. טוב, מחר. טוב, כבר דחיתי כמה ימים, אפשר עוד יום, עוד יום. ככה הוא דוחה מיום ליום, מיום ליום, מיום ליום, אלף לילה ועוד לילה. ובסוף! הוא כבר התרגל ולא הורג אותה. וכמובן, היא בוגדת. כמו כולם. זה הסיפור אלף לילה ועוד לילה. זה הסיפור הלאומי של העולם. עכשיו אתם מבינים איפה הם עומדים? אמור לי מה הסיפורים ש... ואפשר לקנות אלף לילה ולילה בקרח אחד, אפשר בפרקים פרקים כמו תהילים מחולק. אז יש אלף לילה מחולק וזה כזה יפה עם ציורים יפים וזה... זה ראש הפסגה של נשמת האומה הערבית. זאת המגמה הכללית שהאומה שואפת אליה בעצם הווייתה. שיהיו בריאים. תגידו, אבל דווקא הם נראים נחמדים, נחמדים ברחוב. כן, זה מה שאני קורא בבית. זה משהו אחר לגמרי. אומרים, הבנות שלכם, היהודיות, הולכות ברחוב הן לא צנועות, תסתמו את הפה, בסדר? אל תתערבו בבנות שלנו, במדינה שלנו, ומה שאתם עושים בבית, הם מעדיפים לא לדבר. בוגדי במשקב זכר, במשקב בהמה, מבחינת הערבים, מה בעצם המסר שלהם באותו ספר? מה הם לומדים להם? מה? מה הם לומדים באותו ספר? למה הם אוהבים את הסיפור אלף לילה ולא רואה? הם אוהבים ליהנות מנשים. אומרים לך, אם יש שהיד, שהיד, הוא יקבל 70 בתולות. מה? 72. 72. שאינה מתקלות. זאת אומרת, הן תמיד נשארות בתולות. בשביל זה הוא שהיד. בשביל זה הוא מוסר נפשו. כדאי, מת פעם אחת, 72 בתולות לא מתקרות. מה? אבל אם עושה את זה בשביל האומה, הוא לא צריך 72 בתולות. שגיד עושה את זה בשביל האומה, מעבד האומה. לא, בשביל 72 בתולות. תראה, זה צדיק, מלמד זכות על הערבים. יפה מאוד, אני אמסור לערבים, אספר את זה. לעתיד לבוא, גם הערבים יעשו תשובה, כולם יעשו תשובה. עילוי כל העולם, תיקון כל העולם, כל ההוויה, אבל זה עוד לא למחר. בינתיים נמשיך ללכת למילואים. אם כל המין האנושי יעשה תשובה מחר, תקבלו הודעה, מילואים מבוטלים. בסדר. טוב, עד כאן היום. אז שבוע הבא, נא לבדוק. כי זה חנוכה, וגם עוד שבועיים זה חנוכה.